שלום לכולם, אני שמח לארח כאן את זוהר וילסון בשרשרת גברים בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפורים 555. זוהר, פסיכותרפיסט שעובד עם גברים ועם זוגות, מנחה קבוצות וסדנאות בחברות וארגונים, מנחה מוביל בעמותת כפר מעבר המקיימת סמינרים עבור צוותי לוחמים למעבר משדה הקרב אל שדות החיים. חבר ומנחה בעמותת דרך גבר הפועלת למען גבריות מיטיבה, מדריך צ'יקונג ובן זוג ללינאי ואבא לאמור. וואו, זוהר, כמה עשייה וכמה דברים. האמת היא שהכי הרבה עשייה זה הבן זוג ללינאי ואבא לאמור. אולי העשייה הכי מאתגרת, אתה יודע, אנחנו פועלים כל כך בעולם ועוזרים להרבה אנשים. הבית, הבית. כן, אז כן, אולי גם נגיע לזה. אבל אני רוצה כזה בתור התחלה להגיד שבחרתי שנדבר אני ואתה, כי מבחינתי אתה כזה, אתה השער לכניסה שלי לכל עולם התוכן שאנחנו נדבר בו כאן עכשיו, וגם שהפך להיות המקצוע שלי בעבודה עם גברים. אה, אני סיפרתי בשיחה עם רונן, כזה על המעגל גברים הראשון שאני צפיתי בו והייתי חלק, וממנו לקחתי את העולם שלי, ובא לי לשמוע ממך כזה, כי אני יודע שגם אתה באת מעולמות טכניים לתוך עולם תוכן עשיר שאתה נמצא בו היום, אז כן, כזה העיקרים של זה. כן. אז זהו, אל תגלו לאף אחד, אבל אני הייתי פרסומאי ניו יורקי בעברי. ובאמת המעגל גברים שהגעת לבקר בו הוא פה מאחורינו. שמה, במעגל, אנחנו 12 גברים שנפגשים פעם בשבועיים סביב האש לשלוש-ארבע שעות, כבר 12 שנים. 12 12 גברים, שנים. 12 שנים, כן. אה, כן, זה כבר חתיכת דרך. אתה יודע, חלקנו היינו רווקים ולא הורים, היום כולם כבר בזוגיות, כולם הורים, רואים את השינויים הללו. תגיד, 12 שנים במעגל גברים, מה זה עושה לבן אדם? מה זה עושה לך? מה זה עושה לחברים במעגל? וואו, אתה תופס אותי בדיוק ברגע שאנחנו כבר מתעסקים בתוכן הזה כבר בשנה האחרונה, ככה זה גם עייפות החומר. שמע, זה עוד פעם, זה כמו ראש השנה, עוד פעם אותה דודה. זה עוד פעם, זה האנשים הכי נפלאים והכי מיוחדים שעושים דברים מדהים, ליצן רפואי ורופא ומנחה סדנאות ומכשפים למיניהם ואנשי הייטק ודי, אתה כבר פוגש אותם שוב ושוב ושוב, וזה כל פעם, למרות שזה אותם אנשים, זה להצליח לצלוח עוד פעם את הלגלות עוד משהו ולהביא עוד פגיעות, והרבה פעמים זה קשה לנו דווקא עם אנשים שאנחנו מכירים לאורך דרך כזו ארוכה. אז ההתמדה היא מאוד מאוד משמעותית. להגיד למרות אני עייף, היה לי יום ארוך, עכשיו 9 בערב עד חצות וחצי, להיות סביב מדורה, לחזור עם בגדים מריחים ממדורה, עייף, הביתה, ממשיכים, ואז היהלומים מתגלים. אני אולי, כמו פחם, שאנחנו אומרים מלטשים אותו, אז אני הפחם אחרי המדורה של המעגל, ומשהו טוב קורה. האינדיקציה נורא טובה היא שבת הזוג שלי, איך אומרים, מתחברת אליי יותר יום אחרי מעגל. משהו טוב קורה שם. יש איזו התקרבות. קודם כל אל עצמי, קודם כל אל עצמי. ככה, לראות את המרקם הזה שלנו כבני אדם, עם, עם כל הקשיים, עם כל הדברים, לא משנה מה אנחנו עושים בעולם, בסוף יש לנו את דפוסי ההתקשרות שלנו, את ההרגלים שלנו, להיות ואם, בן אדם. ואם אתה יכול בחצי דקה כזה לתת לי את מה שקורה בעבודה היום עם לוחמים, ואחרי זה אנחנו נעמיק את זה. כן. עם מה קורה שם?
עם לוחמים זה הרבה לקחת את האיכויות הללו של מעגלי ההקשבה ומעגלי הגברים, ולהביא את זה גם אל השיח שלהם, גם לדעת להקשיב ולזהות מה קורה לי כשאני מקשיב, ולדעת להקשיב גם לעצמי ולזהות מה קורה לי כשאני הוא זה שמדבר. המון ריפוי יש בזה. ואז יש לנו גם מעגלים שהם יותר על מה קורה לי עם הצוות. אבל קודם כל, היי, מה קורה לי עם עצמי? נפלא. אני אשמח עכשיו שבאמת רגע נחזור להתחלה. אני מאוד מאוד סקרן כזה, הפרסומאי הזה האמריקאי בניו יורק. מה קורה לו, איך הוא מתחיל את התהליך הזה שהופך אותך לפסיכותרפיסט שעובד כל היום בקליניקה שמה מאחוריך כן, ופוגש גברים בכפר, כן. איך זה מתחיל ואיך זה קורה. נכון, כשאני מתחיל לשים לב שהכיסים מתמלאים והנשמה מתרוקנת. רגע, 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 זה לא טוב. משהו לא טוב. עכשיו, הדבר הזה קרה בגלל שנכנסתי יותר לעולמות הגוף והרוח. זה התחיל מלתרגל יוגה, ודרך יוגה אתה מכיר אנשים שבאים לכל מיני סדנאות בנושאים אחרים התפתחותיים, מתחילים לאכול טוב יותר, והאכילה הטובה יותר מתחילה להשפיע על התודעה, ואז אני אומר לעצמי, וואו, עבודת חלומותיי, שלמדתי מנהל עסקים ופרסום ושיווק כדי להיות פרסומאי, והנה אני מגיע לרגע הנכסף שבו יש לי אפילו חדר משלי עם חלון שצופה לאמפייר סטייט בילדינג, אבל רגע, מה אני עושה פה? אז קודם כל זה נורת אזהרה כזאת שחבר'ה, אם אנחנו עושים שינויים בחיים, שינויים כדי להטיב עם עצמנו, לקחת בחשבון את הסיכון, שיהיו דברים שכבר לא יהיו מתאימים לנו. סיכון גדול מאוד. מהמם. וזה היה ברוך מאוד גדול, הבנתי מה אני לא רוצה, ולא ידעתי מה אני כן רוצה. ולשמחתי דברים התחילו להתחדד, אז והלכתי שוב מה אתה עושה שם בנקודה הזו? אתה יום אחד עוזב את הכל תולש את ו... השערות, רואים? זה מאז. אני, תודה לאל, מוצא לימודים, שזה האמת היא, זה גם אולי מתחבר לתכנים נוספים שהיו לנו בשיחה, מוצא איזה מורה בשם ג'ושוע רוזנטל בניו יורק, שהקים בית ספר קטן לבריאות הוליסטית, ומתחיל ללמוד אצלו, וכשאני מסיים את הלימודים אני פשוט מתפטר, בא מהמם. לבוסית שלי, האמריקאית קוריאנית, ואומר לה אני עוזב, והיא כמובן אומרת, where are you going and how much they offering you? אני אומר לה, אני לא הולך לשום משרד מתחרה, אני פשוט יוצא לדרך חדשה, התחלתי את התהליך הזה, שהבנתי מאז כמה שנים עברו מהרגע הזה של המעבר? התפטרתי לפני 25 שנה. לפני 25 שנה התחלתי לעסוק בזה, כן. לפני 25 שנה, כן. וואו. כן, טוב, אני מכיר אותך כזה בכל מיני גלגולים, דרך הבריאות באמת, המון סביב תזונה, והתנועה וההדרכה של צ'יקונג. אה, אבל כמו שאמרתי מקודם, כזה העולם הזה של מעגלי הגברים והגבריות נפגשים במה שנקרא היום פסטיבל דרך גבר, אז שיבה. כן. אה, תספר לי כזה על השער כניסה הזה, ואיפה התחיל עבורך הפרק הזה של מעגל הגברים. מעגלי גברים התחיל להיות בניו יורק. אז עוד כשגרתי בניו יורק, אז זה לפני, כן, לפני גם 25 שנים, וכשבאתי, חזרתי לארץ ב-2006, אז שמעתי על הפסטיבל הזה, פסטיבל דרך גבר שיבה, שעוד היה משהו קטן של פחות מ-100 איש. הצצתי ונפגעתי. הגעתי, זה היה וואו, אני כבר לא זוכר איפה, כרם מהר"ל אם אני לא טועה, היינו 80 איש, 3 ימים, אוהלים, פעילויות, Mhm. והאחווה הזאת מאוד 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 נגעה בי. הצצתי ונפגעתי, מאז אני שם. כמה שנים? זה כבר 18 שנים שאני מגיע בקביעות לאירועים הללו. אתה רוצה כן. להגיד לי שלפני יותר מ-25 שנה כבר היו מעגלי גברים בארצות הברית?
אני רוצה להגיד לך שכבר הרבה מהדברים שאני עושה עבור עצמי, וגם כלים שאני משתמש בהם בעבודה עם מטופלים, מגיעים למשל מהעולמות השמאנים של ה-Native Americans. מה, מהמם. מה הקונספט שם אם לא מעגלי גברים, וזה קיים כבר מאות שנים. כל התרבויות הקדומות הללו, הרי היה שם את כל העניין הזה של אין חשמל, אין האור בלילה או אחרי החשיכה, זה מדורה. ואו שאני מהמם. יושב עם המדורה, אני עם עצמי, ועובר איזה תהליך של ערעור ומה שקורה, או במעגל, ואנחנו יושבים ומדברים סביב האש. האינדיאנים, דרך אגב, צוחקים ואומרים שלאדם המערבי יש אש מרובעת. מה זה האש המרובעת? למשל עכשיו המסך שכולנו צופים בו. הסמארטפון או המחשב זה האש המרובעת. אנחנו כבר לא סביב אש עגולה שבעצם מחברת אותי לעצמי, אני סביב מסך אש מרובעת שמרחיקה אותי את עצמי, כמובן חוץ מהפודקאסט של 555, זה גם מחבר אותי לעצמי. כמובן. אבל לרוב המסך די מרחיק את אותי מעצמי, זה לגמרי, זה הסחת דעת, זה דרך ל, ל, ללא להרגיש חרדות, אבל בסופו של דבר זה מעלה את החרדות, מעלה את תחושת הבדידות. אז לשאלתך, מעגלי הגברים לא התחילו רק לפני 25 שנה בארצות הברית, אלא ביבשת אמריקה הם התחילו עוד מאות שנים קודם. זה אתה בעצם יודע, קונספט פשוט. כן, היום כבר מעגלי הגברים קצת, מה שנקרא, יותר נכנסו לתודעה ולמדיה, אבל רגע, למי שלא מכיר, כזה, הרבה פעמים כשאנחנו אומרים מעגלי גברים באמת מדמיינים את המדורה, אבל גם מתחילים לדמיין הדברים שקורים סביב המדורה הזו. אני אזרוק קלישאות שבטח אתה מכיר גם, כזה שכולם עומדים ערומים מסביב למדורה, ושזה בהכרח חייב להיות גברים שאוהבים גברים. איזה קלישאות אתה שומע על מעגלי הגברים ומה קורה שם באמת? אני לא יודע אם לקרוא לזה קלישאה, אבל הדבר שאני הכי שומע מנשים זה הייתי מתה להיות זבוב על הקיר אצלכם במעגל, או על העץ במקרה שלנו. כי יש הרבה מעגלים שדווקא מתקיימים בתוך מתנסים ובתוך סלונים. אני יודע למשל שאני חייב להגיד רגע, מחר בפרדס חנה יש פה פסטיבל דרך הנדיב, ואני ביחד עם קולגה, עם גיא, מנחים מעגל גברים שנשים יכולות לשבת ולצפות בו. נפלא. אז מי שרואה את זה עכשיו, זה כניסה חינם, כניסה חופשית, כל הפסטיבל בפרדס חנה, מוזמנים. כן, נהדר, בכלל העבודה שלך, אלון, עם שומרי האש, הארגון שאתה הקמת, ואני כבר עוקב אחרי הרבה זמן, שהוא להנגיש יותר את מעגלי הגברים, לזכות אפילו בסבסוד של מועצות, וזה נפלא, וזה לרוב לא בהכרח מתקיים סביב מדורה, אלא מתקיים במקום סגור. אני גם אספר שבמעגל, נכון, במעגל שלי, שאני חלק ממנו, לרוב אנחנו נפגשים שם סביב מדורה, אבל לפעמים, אם אנחנו לוקחים רוטציה בהנחיה, מישהו רוצה לעשות משהו שונה, כבר קרה לנו מעגל, אמירה קצת נועזת מה שנגיד, שהמנחה אמר, זה יהיה הפעם אינדור, וכולנו לבוא בתור מחופשים לנשים, או איזה דמות נשית. וזה היה מצחיק, ואז כמובן זה לא היה במדורה, אלא זה היה עם סושי, אכלנו סושי, ושתינו מרטיני, לא יודע אם זה דרינק לנשים מרטיני או לא, אני לא כל כך מבין בדרינקים, אז במקום הוויסקי שאנחנו שותים במעגל הרגיל, אז אפשר לשחק עם זה ולעשות המון המון דברים. בסופו של דבר זה משהו שהוא מפגש, כל הסטינג הוא תפאורה, הוא נכון. לא בהכרח הדבר עצמו. ואני נזכר גם שיצאנו, אני ואתה, מאירוע בבית החייל בתל אביב לפני חודש ומשהו, ועברנו מתחת למגדלי יוקרה בצפון תל אביב, והצבעת לי לאחת הקומות ואמרת, שמה גר חבר מהמעגל, ו... וגם שם עשיתם מפגשים. זה כן, כאילו באמת מדמיינים את מעגל הגברים כאיזה משהו שהוא צריך המון המון טקס, אבל בסוף זה באמת המפגש הפשוט הזה שיכול לקרות בסלון, יכול לקרות בבניין של המועצה ויכול לקרות גם סביב המדורה.
מעניין אותי לפני שנעבור כזה לנושא הבא, מה השינוי הכי משמעותי שראית אצל חבר מהמעגל שלך או במעגלים שהנחית שמישהו עבר, כזה איזה שינויים זה הביא לחיים של האנשים האלה? אז ברמה של למשל איזה רווק נצחי הולל, שלא יכול to settle down, להתיישב עם אישה אחת, הנה זה קורה. אה, אנחנו רואים גם דברים שהם יותר מיידיים, שבן אדם משתתף במעגל, זה גם במעגלים שאני מנחה, לא רק במעגל שאני חלק ממנו, שמישהו יש לו איזה קושי נורא גדול עם איזה קרוב משפחה קרוב, והוא מדבר על זה וזה נשמע חסר סיכוי לחלוטין, ובמעגל אנחנו לא מציעים פתרונות, אם כן יש שאלות הבהרה, הן יותר על מה קורה לי בעולמי הפנימי, ואז שבוע אחר כך הבן אדם חוזר, וקרה פה איזו קפיצה קוסמית אדירה. עכשיו, כשאני מתבונן בדברים האלה, אז זה מחמם לי את הלב, אבל זה לא מפתיע אותי יותר. מהמם. זה, זה מה שקורה. העניין הוא שהרבה פעמים אנשים לא שמים לב שזה קרה, מה שפתח את זה, זה שאני פתחתי את זה, שלא הייתי חייב להחזיק דבר. ששמתי משהו גם על השולחן פעם ראשונה בחיים שלי. כן, אני פגשתי לא מעט אנשים שאומרים דברים פעם ראשונה במעגל גברים, לא לאישה, לא לחבר הכי קרוב, לא להורים, וגם לא לפסיכולוג. וזה באמת, זה באמת כן, מדהים, וזה מצחיק שאנחנו, מאוד מאוד קשה לנו למדוד את זה. אנחנו כן, הגברים אוהבים דברים מדידים, כן, וקשה כן. לחבר לפעמים אז, את אז, אז, הדברים. אז, אז אני מאוד, בגלל גם העבודה שלנו עם נפגעי המלחמה והלוחמים, אני מודד כל הזמן. אבל אני מודד עם כלים חוץ מכמובן שאנחנו עושים משובים ולהבין על כל דבר לפני ואחרי, ועוקבים אחריהם גם חודשים אחרי. המדדים המיידיים הם שאני קשוב לראות מה קורה לי במחשבות, מה קורה לי בגוף, למשל דופק עולה, או איזו תחושה בחזה, או איזה כאב בברך, לא משנה מה, ומה קורה לי ברגש. ואני כל הזמן שם לב לזה. למשל, דוגמה מהמעגל גברים שלנו שאני שותף בו. לפני כמה שנים הפוקוס היה על אייל, הוא דיבר והיה עליו הפוקוס. אבל אני שמתי לב פתאום שיש לי איזה מין חרדה. אני שם לב מהמם. שממש גל חרדה מציף אותי, אני לא יודע כל כך למה, ואייל מדבר, אבל אני עוזר אומץ ואומר, חבר'ה, רגע, סליחה אייל, אני רוצה להגיד שעכשיו אני חווה חרדה. אייל הפסיק לדבר, העיניים הופנו אליי, עיניים כזה סביב מדורה, זה לא אור גדול, אז אני רואה לא איזה צלליות כאלה, אבל המבטים מופנים אליי, ואני אפילו לא יכול לראות את העיניים עצמם, רק אני יודע שראשים הופנו אליי, והחרדה עוברת. כך. אז רגע, ככה, רק בזכות שהנכחתי אותה, רק בגלל שאמרתי את זה. אז העניין שלנו אנחנו המון בחברה הישראלית אם מגיעים עם דפוס אישיות נשענת על עצמה. אני אסתדר, אני סוחב 4 מזוודות, מישהו אומר בוא אני אתן לך יד, לא, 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 אני מסתדר. ללמוד את זה שאני יכול להיעזר באח, במישהו, ואז בכלל בחיים, בנשים גם כן, זה לא רק בגברים. זה מדהים, עד היום אני זוכר את זה כל כך באופן חד, איך שרק עצם שאמרתי, הם לא היו צריכים לעזור בי, הם לא היו צריכים לטפל בי, לא לחבק אותי, לא לדבר איתי, אמרתי, עבר, חזרה אליך אייל. אז אני רגע רוצה לארוז את זה בחזרה, כי נתת פה הקטע של הזיהוי לעצמי קודם. אמרנו, תתקן אותי אם אני טועה, לזהות את הרגש, את התחושה ואת המחשבה, נכון? כן, זה הדרך שלנו בעצם לבדוק את עצמנו פנימה, וגם המקום של לדעת להגיד, חבר'ה, רגע, אני בתוך זה, אני בתוך משהו, ותראו אותי. ואני לא רוצה להיות עם זה לבד, נכון?
כן, וככה התחלת להגיד ולדבר על המלחמה, אז באמת אנחנו אחרי שנתיים לא פשוטות, ואתה בתוך המלחמה נכנס לעשייה בכפר מעבר. אני אשמח גם שתיתן כזה כמה מילים על מה זה כפר מעבר ומה עושים שם, ועל על הדבר הזה של מפגש של צוותים ויחידות חוזרות מהלחימה ומגיעות לכפר, מה כן. קורה שם? אז הרעיון של כפר מעבר הוא רעיון שהגה אותו חבר מהמעגל גברים שלי, אלעד חדד. הוא אמר שבתרבויות, קודם הזכרנו את האינדיאנים, אז בתרבויות הללו, אחרי מלחמה, לא חוזרים ישר הביתה, לאישה ולילדים ולעבודה. מקימים מחנה מחוץ למחנה, מחנה מחוץ ליישוב, שבו אני כלוחם עובר תהליכים שמתארים אותי מהדברים הקשים שעברתי ומכינים אותי חזרה לשדה אחר, משדה הקרב, לשדות החיים. הם שדות לא פשוטים, אנחנו שומעים המון דיווחים על לוחמים שהם חוזרים הביתה ולאישה ולילדים ופתאום יש תינוק בוכה ולטפל בדברים בבית ואין פניות רגשית לזה, והוא אומר אני מעדיף לחזור לעזה. אנחנו שומעים את זה שוב ושוב ושוב. ו, ו, איך מבסטים את זה ואיך נותנים כלים לחזרה הזאת? אז זה מה שהיו עושים בתרבויות, אצל אפריקאים, אצל הלקוטה, אצל האינדיאנים, ואפילו בתרבות היהודית. אחרי מלחמת מדיין, משה רבנו הורה על הקמת מחנה מחוץ לעם, ושם הם עברו טהרה, הם עברו תהליכים, וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו משתמשים בכלים הללו של מעגלי הקשבה, וגם כלים, מה שדיברנו מקודם, לזהות מה קורה לי, האם אני בעוררות מופעל יותר מדי, או האם אני בתת עוררות, להבין אם זה מה נעים לי ומה לא נעים לי, ואז, רק אז אני יכול ללמוד כלים, לבסט את עצמי, בין אם זה דרך נשימה, צליל וקול, תקשורת עם עוד בן אדם, יש המון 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 כלים. ואז אנחנו גם יוצרים סיטואציות של הדמיית מצבי לחץ, אבל מצבי לחץ מבוקרים, כמו אמבטיות קרח, כמו סווט לודג' או אלעזר האינדיאני. אלה פעילויות שעשויות לחשב כאינטנסיביות, אך הם בעצם לחץ מבוקר. אני לא בסכנה, זה קשה, אבל יש איתי מישהו, ואז אני יכול לראות מה קורה כשיש לי לחץ, ואיך אני יכול לווסת אותו ולהרגיע את עצמי. אז אנחנו עובדים עם צוותים. צוותים מגיעים אלינו, זה לא עבודה עם לוחמים יחידים, בודדים. אלא צוות מגיע לסמינר של 3 ימים לרוב, בתנאים מאוד טובים, של אוכל, של לינה, של הפעילויות, שם 3 ימים לעבור את התהליך הזה, והתוצאות מדהימות. תתאר לי רגע איך נראה צוות בכניסה לכפר מעבר וביציאה מהכפר. איך אתה רואה את האנשים, איך אתה רואה את הצוות, גם ברמה האישית של כל לוחם ולוחם וגם ברמה בוא, הצוותית. אנחנו יכולים לעשות פודקאסט שלם רק על זה. אני אציין אני אציין צוות אחד, בלי לומר שמות. צוות של לוחמים מבוגרים יותר, בני 45 דווקא, מהמם. וצוות ותיק. והם מזמינים אותם להגיע לכפר מעבר, היחידה הצבאית שלהם. היה אמור להיות להם בכלל איזה טיול בחול, שלא יצא לפועל. במקום זה, כפיצוי, נתנו להם לבוא לכפר מעבר לכמה ימים. והם אומרים, זה פשרה עבורנו. אנחנו בעצם עזוב אותנו מכל הדברים הללו. אנחנו רוצים לבוא לנופש. אנחנו רוצים להגיע לווילה היפה הזאת, ולעוף על האוכל, ולשתות אלכוהול, וללכת לים, כי זה ליד הים. מין הם אומרים, אנחנו בסדר, רק תנו לנו לחגוג רגע. הם אומרים, אנחנו לא בסדר, אבל תנו לנו לחגוג. עזבו אותנו. עזבו אותנו מהדברים האלה, ואין להם ברירה, כי כדי לקבל את הווילה, הם צריכים לסבול אותנו המנחים. עכשיו כשאני עושה את ההכנה, ואני, מה שנקרא, שיחת מובילים עם כמה קצינים מהצוות, לדבר איתם, להכיר את הצוות, והם אומרים לי, תכלס, הצוות לא מעוניין בתכנים, ואני מקבל את זה ככה, אוי ויי, מה עושים? ואז אנחנו מגיעים בהתחלת הסמינר, אנחנו מתיישבים, ואני אומר להם בשיא
והבטיחות והפגיעות, חבר'ה, אני מגיע עם המון חששות פה, ואני רוצה לעשות תיאום ציפיות, וקודם כל אני רוצה להגיד שאף אחד לא חייב להשתתף באף פעילות שלא באה לו בטוב, והוא לא רוצה. ו... To cut a long story short, זה היה הסמינר הכי הכי עמוק, אף אחד לא יחסיר אף פעילות, הם היו כל כך לתוך זה שיכולנו בכלל לעשות פעילויות שאנחנו בדרך כלל לא עושים בתוך כפר מעבר, כי הם לקחו, כי התכנים שעלו היו יותר על הדינמיקה ביניהם, הם מכירים את עצמם, הם בני 45, הם מכירים מגיל 18, Mm. זה משפחה עם כל התככים והדברים, והוא עשה לי ככה, והוא אז ככה, ו... אתה רואה בסוף כזה מצוותים שיש מורכבות, הם יוצאים למשהו, כאילו הם יוצאים מגובשים, מאוחדים יותר. זה ריפוי משפחתי, זה ממש העבודה שמה, היא גם בריפוי של רמה של הצוות, בעצם על הדינמיקה שקורית בין האנשים, ולראות אותם בתרגילים שיכולנו לעשות, שבכלל לא בספר הפעילויות של הכפר, שיכולנו ממש לעשות פעילות של לתמוך ולהתמך, להגיד מתי אני חלושס ומתי דווקא אני יכול להעניק, ומתחלפים בתפקידים לפי לזהות איפה אני עכשיו, לא במשחק תפקידים מזויף, אלא באמת. אז אני רוצה לקחת את המשפט הזה שאתה אומר רגע לשלוש דקות שנשארו לנו, אפרופו לתמוך ולהתמך, ורגע להקדיש זמן אליך ואליכם המטפלים. האנשים שפוגשים את כל הלוחמים כבר שנתיים, מאות לוחמים, באמת העבודה האינטנסיבית, אני פגשתי איזה חבר שהוא גם מטפל בהמון חיילים בעוטף, והוא דיבר שם על השחיקה, השחיקה שההנחיה הזו והמפגש עם כל הלוחמים האלה גורמת. אני אשמח שתיתן כזה שתי דקות האלה שיש לנו, כן. שנדבר על זה. לפ- לפני חודשיים, חבר שגר בטוקיו אומר לי, תשמע, אתה לא מבוסת, אני מרגיש עליך, אתה פה גם במלחמה וגם פועל, גם אתה וגם הבת זוג שלך עובדים עם לוחמים, ואתה לא מבוסת, אני שולף אותך, אני שולח לך כרטיס טיסה, אני מסדר לך מלון, מביא אתכם לשבועיים בטוקיו. אני מגיע לטוקיו, אני קורס קודם כל לשתי יממות שאני לא מתפקד, לא יוצא מהמיטה, ואז אני מתחיל לחיות, ואני רואה שהמערכת שלי בתוך השבועיים האלה בטוקיו התווסתה, ואני קיבלתי משם הרבה הרבה כלים, דווקא להיות בעיר, אני להתווסת לרוב רוצה לצאת לטבע, ועיר של 14 מיליון איש, עשתה לי ממש ממש טוב, בגלל שהם לא סופרים שם, והם מאוד מנומסים, ומכבדים, וחברה נהדרת. וראיתי, וכשחזרתי אמרתי, אני חייב ליישם פה כל מיני כלים, לדאוג לעצמי טוב יותר. עכשיו, גם חבר שלי, שהוא גם המורה שלי מארצות הברית, שהזכרתי מארצות הברית, ג'ושוע רוזנטל, הוא כתב את הספר Heal the Healer, טפל במטפל, זה ספר נורא חשוב, אני מתלבט אולי לדאוג שזה הוצאת ספרים, אולי תוציא אותו בעברית, כלים עבורנו המטפלים, אנחנו לא קולטים את זה, זה כמו הצפרדע במים שמעלים לה את הטמפרטורה לאט לאט לאט, אני פשוט רגיל לעבודה הזאת, אבל בשלב מסוים זה רותח, איך אנחנו מטפלים בעצמנו, והספר הזה עושה עבודה מאוד טובה בלתת את זה, ואנחנו באמת דואגים לעוד כלים, ממש לבסט את עצמי, לקחת יותר הפסקות, לעשות דברים יותר מטיבים לעצמי, לנוח, להקפיד לישון, אנחנו חייבים לטפל בעצמנו, אנחנו מטפלים באחרים, להביא נעליים טובות לסנדלר, זה ממש, לסנדלר ממש, ממש. שידאג גם לעצמו, זה לא פשוט, כי לא סתם הגענו להיות מטפלים, זה דפוסים כאלה, אבל היי, גם אני, ולעשות הרבה טוב לעצמי, כי אחרת השחיקה גומרת אותנו, אנחנו נהפוך בעצמנו למטופלים חסרי תקנה. שאלה אחרונה, ממש בקצרה. אם יש משהו שהיית רוצה שמישהו יצא מהחצי שעה שדיברנו כאן, מה, מה היית רוצה שהוא יצא איתו? בוא נלמד קודם כל לזהות מה קורה לעצמנו, ואז אנחנו נוכל להתחיל ללמוד וליישם כלים שיעזרו לנו, על הדרך זה כבר ידאג לכולנו כחברה. זוהר, תודה רבה. היה לי שיחה בבקשה, תודה רבה אלון, מרתקת. תודה רבה לפודקאסט הזה, 555, כן, תודה רבה.